בוקר טוב לכולם. אנחנו לומדים ממועדי ישראל האדם ומה שביניהם, הלכות חג השבועות. כך כתוב באלקוט יוסף על המועדים, מהלכות ומנהגי חג השבועות באות ב'. בספר אנחנו לומדים בעמוד 213. יש אומרים שבליל חג השבועות אין לקדש על הכוס עד שיהיה ודאי לילה. מתי זה ודאי לילה? הכוונה היא שיהיה צאת הכוכבים, כ-20 דקות זמניות לאחר שקיעת החמה. שאם יקדש מבעוד יום, הרי הוא כמחסר קצת מיום ממתת לספירה, כי הרי בליל שבועות, בערב שלפני חג השבועות, זה היום ה-49, והיום ה-50 זה יום של חג השבועות עצמו. אז אם אתה עושה קידוש לפני, אז זה לא ממש שבועות. וכתוב, 7 שבתות תמימות תהיינה. מה זה תמימות? שלמות. ויש חולקים ואומרים שאין לחוש לכך. ושכן פשט המנהג לקדש מבעוד יום. כמו שמקבלים את השבת קודם, גם שבועות אתה יכול לקבל קודם. ולכן לכתחילה נכון להמתין מלקדש עד לאחר שעברו 20 דקות מהשקיעה. בפרט במקומות אלו, שאפשר לחוש לדברי האחרונים, ולהמתין עד הלילה, עד הלילה הכוונה היא עד צאת הכוכבים, שנכון לעשות כן וגם. זאת ההלכה. אבל אנחנו רוצים להבין את הנקודה הפנימית בהלכה. א', אנחנו רק נאמר, שאנחנו פה, על פי דרך בעל הסולם והרבש, נוהגים לא סתם לחכות לקידוש שיהיה אחרי צאת הכוכבים, אלא רק אחרי צאת הכוכבים דרבנו תם. זאת אומרת, זה יוצא היום ושעה, בערך 9:05, רק עד אז עושים קידוש של ליל חג השבועות. אבל מה זה קידוש? הקידוש של היום, של כל יום, קידוש זה להבדיל את הדבר או לקדש אותו לדבר מיוחד. כאשר אנחנו מקדשים את יום חג השבועות או את יום השבת או את סוכות, אנחנו אומרים, זה היום הזה הוא מובדל לדבר מיוחד. כמו שמקדשים אישה, אז האישה הזאת מיוחדת להיות סביבה לאיש הזה. אתה מייחד את הקרקע, אתה מייחד את כל דבר של הייחוד הזה, זה בדרך כלל ייחוד של צד של נקבה. כמו רצון מיוחד. לכן, יכולת האדם למצוא את נקודת הרצון המייחדת מצב מסוים, אדם, יום, מקום וכדומה, היא זו שמאפשרת להקדיש את אותו זמן או מקום להשם יתברך. כל אחד לפי התפקיד המיוחד של אותו רצון או של אותו זמן. למשל, אם אדם מקדש אישה, הוא מגלה את רצונו הפרטי, היא מגלה את רצונה, הוא מגלה את הרצון שלה הפרטי להיות שותפה לו בתכלית להגיע לאהבת השם. בימי החול אנחנו לא עושים קידוש. למה? כי הם רק אמצעי. הם לא מיוחדים באופן ישיר לקדושה, אלא הם אמצעים כדי להכין את עצמנו לקדושה. ימים טובים ושבתות הם ימים מיוחדים. לכן בייחוד שלהם זה ייחוד מיוחד שהם קדושים מצד עצמם, הם כמו כלל שהגענו אליו. הקידוש נועד להפגיש את הנפש של האדם עם הייחוד של אותה בחינה. כשאתה עושה קידוש אתה אומר, רגע, אתה רוצה עכשיו להתרכז בנפש ולהגיע לנקודה הפנימית של הדבר המיוחד שעכשיו אני עושה. כמו שאתה מקדש אישה, מקדש את יום טוב המיוחד הזה, זאת אומרת, אני רוצה להתקלל, כמו שבליל הסדר למדנו, עושה קידוש, אני רוצה עכשיו להרגיש את כל הגאולה. את זה אני רוצה להרגיש. אני מקדיש את היום הזה כדי להרגיש את זמן הגאולה. גם בפסח וסוכות, צריך להקפיד להתחיל את הסדר, את ליל הסדר, או את הישיבה בסוכה, לא לפני זמן צאת הכוכבים,
ומי שנוהג לפי רבנותם, ומי שהולך לפי השולחן ערוך, צריך ללכת לפי רבנותם, כי הוא נוהג לפי רבנותם. ממתינים אפילו הצאת הקרבים לרבנותם, שזה כ-40 דקות מאוחר יותר. הצורך בהקפדה דווקא בימים האלו של המועדים, שאנחנו לא רוצים לערבב אותם עם ימים אחרים. יש להם ייחוד, זה כמו שיש לבן אדם יום הולדת, אז ברור לו שזה יום מיוחד, יש לו יום נישואים, זה ברור לו שזה יום מיוחד. מה אכפת לך אם יום הנישואים יהיה ביום אחר? תשאל את אשתך מה אכפת לה, והיא תגיד לך שיום הנישואים זה יום מיוחד. למה דווקא יום הנישואים? מכיוון שיש עניין ביום הזה אנרגיות אחרות. השאלה אם אנחנו מוכנים לקבל את זה, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו זמנים מיוחדים, שבזמן, כמו שכתוב, מקדש ישראל והזמנים, שתן לנו זמן מיוחד בימים האלה. אז מה זה חג השבועות? מה מיוחד בחג השבועות? הוא מבטא את הכלל שנובע מהפרטים, שזה נקרא שבע שבתות תמימות, שלמות, שאנחנו סופרים את היציאה ממצרים. עד שאתה משתלם בשבע בחינות, שכל אחת מהן שלמה, על ידי זה אתה יוצא ממצרים. למה? כי שבע, אומר בחלק ב' בתלמוד 10 ספירות, שבין עיגול הכתר לעיגול החוכמה, יש שבע בחינות שמפרידות ביניהם. מי זה שבע? אומר הגוף של גלגלתה, מפריד בין עיגול החוכמה לעיגול הכתר. לא בציור הגשמי, בציור לא רואים את זה. אבל ברעיון, צד הגוף, שזה נקרא שבע ספירות, זירמפין ומלכות, מפריד בין שלמות אחת לשלמות שנייה. כי מה זה הזמן הזה? זה זמן היגיע. זמן היגיע מפריד בין מדרגה למדרגה. אז אותו דבר פה, שבע שבועות, זה הזמן שמפריד בין יצירת מצרים עד המקום הזה שבו אתה יכול לקבל את התורה. עכשיו, אם אתה לא עושה את ההפרדה הגמורה, אז זה כמו שהיית צריך לנקות איזה כלי. עד שאתה לא מנקה אותו לגמרי, אל תשים בו מים חיים. אתה אומר, לא, קצת לכלוך נשאר. צריך לנקות אותו לגמרי. ופה אנחנו רוצים להתנקות לגמרי מהתפיסה של מצרים שבנו. ולכן צריך שבע שבתות תמימות. אתם מכירים את האנשים שעושים עבודה, אבל לא עושים אותה עד הסוף כמו שצריך. ותמיד העבודה הזאת היא הרבה פחות טובה מהעבודה שעושים אותה עד הסוף. פה אנחנו רוצים לצאת ממצרים לגמרי. כי אם בן אדם אומר, אני רוצה קדושה, אבל אני עוד קצת רוצה גשמיות. הוא לא זוכה לקדושה אמיתית. קדושה אמיתית זה כשאתה מרגיש את עצמך לגמרי לדבר הזה, בצורה מלאה, אתה אומר, אני בן אדם רוחני, אני יכול להשתמש אחר כך בגשמיות בשביל זה, אבל התנועה שלך צריכה להיות תנועה רוחנית. לכן צריך שבע שבתות תמימות. כי אתה מגיע לכלל, כלל נקרא אמונה, אמונה צריכה להיות דבר שלם. אסור ש... באמונה יש שום נקב, כמו שאנחנו מברכים. אשר אם יסתם אחד מהם, הוא ייפתח אחד מהם. מה זה ייפתח? אמונה זה כמו בלון. אתה עושה נקב קטן, הכל מתפוצץ. אמונה היא דבר שלם. אם עשית בו נקב, כבר יחסיר מהשלמות שלו. ולכן אמונה צריכה להיות שלם, שלמה. לכן אסור שיהיה בו שום ספק. המלאק הוא גימטרי הספק, הוא תמיד בא לתת לך איזושהי חשש. אולי זה לא דבר שלם, וזה נקרא תוהה על הראשונות. תוהה על הראשונות זה אחד שלא מקבל בצורה מלאה שיש בורא. יש בורא, אבל אני לא בטוח, אני בספק. אם אתה בספק, אז תדע לך שזה לא אמונה. אמונה צריכה להיות בלי ספק. אחר כך אתה מעלה ספקות איך להרגיש את אותה אמונה. לכן כל השכל שמעלה ספקות, או קו שמאל שמעלה ספקות, זה ספקות רק איך להגדיל את האמונה, אבל לא אם יש אמונה. אם יש אמונה, אין אמונה, זה כבר תוהה על הראשונות. וזה אסור לעשות. לכן ראוי להמתין. להמתין, באמת ככה ראוי, ואנחנו כן ממליצים להמתין, כי זה הזמן הראוי. מי שנוהג לפי רבנותם, שימתין עד רבנותם. עד זמן רבנותם. שזה בערך 9:05 לעשות את הקידוש, ויחשוב, אני ממתין, כי אני רוצה להיות שלם בניקיון הפנימי שלי כשאני בא לקבל תורה. כשאתה בא לקבל תורה,
אם אתה לא נקי לגמרי מהתפיסה העצמית שלך, אתה לא באמת תוכל לקבל תורה. כל התורה שאתה תתפוס, זה משהו שיש לך נגיעה אישית בו. היית הולך לשופט שיש לו נגיעה אישית? שהוא השופט, אז היית הולך עם ראובן למשפט, כשאבא של ראובן הוא השופט. אתה יכול לבוא לקשר עם הבורא כשאתה נגוע באהבה עצמית, לכן צריך לנקות את זה לגמרי. בלילה אנחנו לומדים. כאשר אדם מקדש את חג השבועות, הוא צריך להיות מרוכז בתפקיד המיוחד הזה בנפש שלו. הלימוד מחבר את האדם דרך השכל לרעיון הנפשי. התפקיד שלו הוא להגביר את היכולת של הרגש הרעיון. לא את הוא לא מגדיל את הרעיון, אלא רק את הרגש הרעיון. את הרעיון צריך לקבל באמונה, את הרגש הרעיון צריך להגדיל את, עם השכל, עם הלימוד. לכן הלימוד לא נועד להגיד לי, לא נועד לגרום לי להאמין בחג השבועות, אלא למה הוא נועד? רק להגדיל את האמונה בחג השבועות. אומר בעל השלום, זה כמו מיקרוסקופ לעיניים. המיקרוסקופ לעיניים זה אחרי שאני מאמין שיש פה משהו. עכשיו המיקרוסקופ אפשר לראות אותו בהגדלה. לכן הוא מגביר את יכולת הרגש הרעיון. למה? כי הלימוד מראה לי עוד נקודות, עוד פרטים. והפרטים יוצרים נקודות מגע רבות לאותו דבר. כמו שבן אדם אוהב את חברו. כשהוא אוהב את חברו, אז הוא רוצה לדבר איתו, לאכול איתו, לצאת איתו לטיול, לריב איתו קצת. למה? כדי שיהיה הרבה נקודות מגע. וכל אחד מנקודות המגע נותן לי להרגיש את האהבה איתו מכיוונים שונים. והכיוונים השונים האלה הם מגבירים את התפיסה. כי התפיסה של האדם היא מהפרטים אל הכלל. לכן צריך להבדיל שתי מרכיבים. את הכלל ואת הפרטים. גם כשאתה עכשיו לומד איזשהו לימוד, אתה אומר, אני רוצה עכשיו לאהוב את השם, אני רוצה לאהוב את התורה. אני מאמין כבר שצריך לאהוב את התורה, אני רוצה ללמוד כדי להגדיל את אותה אהבה. אז לומדים פרטים. הכלל הוא הרעיון שלו אנחנו שואפים. והרעיון הזה עוד פעם, הוא צריך להיות אמוני. לכן הרעיון לכלל הוא אמונה. השכל, קו שמאל, הוא הפרטים שבאים להגדיל את הרעיון הזה. למה צריך להגדיל? זה כמו נשמה בלי גוף. הגוף בא לפרט את הנשמה, הוא לא בא להתנגד אליה. הבעיה היא הגדולה, או האתגר הגדול, שהפרטים לא השתלטו על הכלל, כי מרוב עצים לא רואים את היער. כשבן אדם רוצה לפרט עוד ועוד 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 ועוד, אז בסוף שוכח את הכלל. אתה צריך לפרט בלי לשכוח את הכלל. אז הרבה פעמים כשבן אדם אומרים לו תחזיק ראש, יש עכשיו לימוד קשה, תחזיק ראש. מה זה, מה הכוונה תחזיק ראש? תזכור את הכיוון שכל הפרטים האלה באו בשביל הכלל הזה. ואם נסביר לך את הרעיון הזה, אל תשכח את הרעיון. בגלל שעכשיו אני מדבר איתך על עוד פרט ועוד פרט ועוד פרט. הרבה פעמים אנשים אומרים, רגע הרב, על מה לומדים בכלל? אולי שהרב יעשה סיכום, מה הם מתכוונים? הם מתכוונים לדבר טוב, הם אומרים, אנחנו רוצים לא לאבד ראש, לא לאבד את הכלל. יש לי רעיון, אני רוצה לראות איך הפרטים האלה, הם חלק מרעיון כללי. לכן, צריך לעשות כל אדם, יעשה טוב אם לפני השבתות והמועדים, או כל דבר אחר שמקדש, ילמד את המקודש לפרטיו. למה צריך ללמוד לפרטים? מה אתם אומרים? מה הבנתם? ישראל, מה הבנת? כי ההרגש מגיע מהפרטים, התפיסה שלנו היא מהפרט אל הכלל. מהו הרעיון? בעניין חג השבועות או... בכלל, מה זה רעיון?
הרעיון זה, זה, זה הכלל של הדבר, שזה הכיוון שעכשיו, שבסופו של דבר... ומאיפה אני משיג את הרעיון? הרעיון נמצא בתורה, בהכרה העליונה, שאני צריך אחרי זה ללמוד את הפרטים כדי ולמה להרגיש. ולמה שאני אקבל רעיון כזה ולא רעיון אחר? את הרעיון אני מקבל באמונה. איך מגיעים לאמונה הזאת? יש החלטת אמונה שהיא רעיונית, ויש הרגש האמונה. אני יכול להחליט על ידי בחירה, אני בוחר לאהוב עכשיו אותך את ישראל. זה רעיון, זה החלטה אמונית. זה עוד לא אמונה ממש שמורגשת. כדי להרגיש את אותה אמונה, אני צריך פרטים. לכן כדי להוריד את זה מהרעיון ללב, אני צריך איזושהי דרך של פרטים, של ברית, שמתארת לי איזה פעולות, איזה פרקטיקה לייצר, כדי להגיע לאותו רעיון שיהיה גם מורגש. ברור? אז השכל מייצר לי פרקטיקה, שיטה, גם של פעולות, גם של הבנות של אותו רעיון. הרעיון הוא בחירי. כמו בחרנו ביתר דבקות, עכשיו יוצאים לאיזשהו מסע בזמן, כדי לקנות את אותו רעיון. מה זה לקנות אותו? שאני ארגיש אותו בלב. כשבאדם רוצה להרגיש בלב, אבל אין לו שום רעיון שהוא רוצה להרגיש בלב, הוא לא בחר במשהו. אז אם הרעיון הוא רעיון שהוא רק רעיון גופני, רעיון שבטבע שלו הוא פרט, אז זה רעיון לא טוב. כי אדם רוצה להרגיש בלב משהו של כאן ועכשיו. אני רוצה להרגיש בלב את הכוס תה הזה. אם זה לא רעיון שקושר אותך לדבר כללי, לא לדבר פרטי. רעיון צריך להיות דבר כללי, שיש בו הרבה פרטים. אומר בעל הסולם, ככל שהרעיון יותר כללי, הוא יותר רוחני ויותר מקשר אותך להשם. אבל קשה להרגיש אותו, ככל שהוא יותר כללי. אז מה אנחנו עושים? אומרים, יש לנו רעיון כללי אחד, להידבק בבורא. אבל אם אני לא מרגיש אותו, אז אני מחלק אותו לרעיונות משניים, אבל לא שוכח שהם רעיונות משניים לגבי הרעיון הכללי, ומתחיל לקנות רעיונות. וככל שאדם יותר גדול, הרעיונות שלו הם יותר גדולים. דהיינו, הבחירה שלו היא על דברים רוחניים יותר גדולים. ככל שאדם יותר קטן, הרעיון שלו הוא רק הסעודה שלו עוד חצי שעה. או מה אני מרגיש עכשיו, או מה אני נהנה עכשיו, זה גם רעיון. אז צריך לעשות פעולה כדי שתדגיש לי את הרעיון. למשל, אני לא אוכל עכשיו לא אס תפוח. לוקח את התפוח, אני יכול לבלוע אותו. מה הרעיון? שיכנס לתפוח. אבל אני לא ארגיש את הטעם של התפוח אם אני לא אלעס אותו. אז הלעיסה זה כמו פרטים של התפוח, אז אני יכול להרגיש את התפוח. להרגיש את הטעם שלו, להרגיש את טעם האמונה. אותו דבר בכל רעיון ורעיון. כן. אחרי שאני מרגיש כבר את האמונה, על ידי הפרטים, אני עדיין צריך את האמונה הראשונית שהתחלתי איתה, לפני שהרגשתי אותה. בטח, הפוך. אם אין אותה, אין כלום. אם אתה אומר, אני רוצה לאהוב את חברי, אתה אומר, אחרי שפעלתי איתו הרבה זמן, אני עדיין צריך לאהוב אותו, או שאני כבר לא צריך לאהוב אותו? הרי כל מה שעשית זה כדי לאהוב אותו. אז מה, אני לא מבין אפילו את השאלה. עכשיו אני כבר נמצא באהבה, תפסתי, השגתי את האהבה הזאת. עכשיו יש לי פה בית את ההכרה הראשונה שאיתה התחלתי, על ידי הפרטים כבר השגתי את זה. עכשיו יש לי פה את האהבה שכבר תפסתי אותה. השאלה אם צריך את הפרטים עוד פעם. אני כבר תראו, השאלה אם כבר, כבר יש לי את האהבה, למה אני צריך עוד פעם לפעול בשביל להשיג את זה? יש לי את זה כבר, תפסתי את זה. כן. אז שאלה אחרת. לא אם אני צריך לוותר על, אני צריך לוותר על הפרטים עכשיו. התשובה היא שלפעמים אני פועל את הפרטים כדי לבטא את אותה אהבה, לפעמים כדי לשמר אותה, כי אתה לא יכול להחזיק אותה אם אתה לא כל הזמן פועל אותה. למשל, בן אדם צריך כושר גופני. זאת אומרת, הגעתי כבר לכושר גופני, אני רץ 100 מטר ב-10 שניות. האם צריך להמשיך להתאמן או לא? למה צריך? אתה אוהב את אילן? לשמר את זה. לשמר את זה.
אז פועלים כדי לשמר את זה, אותו דבר. אם אני אוהב את חברי ראובן, אני אוהב את הבורא, צריך לשמר את האהבה שלי לבורא. ואני לא יכול לשמר אותה בלי הפרטים, כי דרך הפרטים אני מרגיש. לכן צריך גוף כדי לשמר את תפיסת הנשמה. אבל אם הגוף בא ומשתלט על הנשמה, ואני לומד את הפרטים ואני כבר שוכח את האהבה, אני מתחיל לריב עם חברי, למה לא באת לסעודה, למה לא באת לשור, איזה בן אדם ראת, לא עשית מה שאתה צריך, לא ראת את הזבל, כן באת הביתה, לא באת הביתה, אתה רב איתו על הפרטים. אתה שוכח שכל הפרטים האלה באו בשביל האהבה. אז עזוב את הפרטים, אתה לא צריך אותם אם הם לא מבטאים את האהבה. אבל על מה רבים על הפרטים? כל האנושות באה כדי להגיע לאחדות ביניהם. מה רבים על הפרטים? מי יקבל את הארץ הזאת, מי את החבל אדמה הזה, מי את הכסף הזה, מי את הנהר הזה, מי את המים האלה. על מה אתם רבים? באנו להתחבר. אם זה לא מבטא את החיבור, אז לא צריך את הפרטים. אז אנחנו רואים שהלימוד עוזר לנו, שאנחנו רוצים לקדש משהו, הוא עוזר לנו לפרטים. אז נקרא את הסיכום, וכך כתוב בסיכום, יהודי יקר, ראוי לו לאדם לקדש זמן מיוחד של שבועות בהקפדה לאחר צאת הכוכבים, כדי שיהיה הוא ודאי מקיים את המצווה החשובה כל כך. כי צריך בוודאות לקיים אותה. מתן תורה הוא זה שהפך אותנו לעם, ואותך יהודי יקר להיות בעל נפש. כאשר ישנה תכלית חשובה כל כך לזמן, לזמן הזה כדאי לקדש אותו במועדו. מלבד ההקפדה על המועד, שאנחנו נקדש בזמן הזה, לא רק להגיד, אוקיי, אז אני אקדש בזמן וזה הכל, אלא ניתן עוד יותר להגביר את ההתחברות הנפשית להתקדשות זו, על ידי לימוד מסודר ומאורגן של פנימיות חג השבועות. כך אנחנו נוכל להאיץ את הנפש להתחברות הראויה, הן בזמנה והן בעומקה הראוי. לכן צריך גם הכנה, לא מספיק שזה יהיה רק בזמן הראוי, צריך להכין את עצמנו לזמן הזה. כל אחד, כמה שנפשו משגת. לאחר שעשינו את מה שביכולתנו, צריך לשאת תפילה מעומק הלב, שהשם יקרב אותנו להיות נפש יהודי הומייה לתורת ישראל, שמחברת אותנו לדבקות בבורא עולם, ומסכימה, לא ברעיון, אלא מסכימה בלב לקבל את התורה. וההסכמה בלב היא הדבר הראוי לאדם, אחרי שהוא עושה את העבודה כדי לקבל את התורה. שבעזרת השם קידוש אמיתי וטוב לכולם, ולזכור לעשות את זה אחרי צאת הכוכבים, ולהדגיש בנפש, אני עשיתי עבודה שלמה. כשאני עושה עבודה, אני רוצה לעשות אותה בשלמות, לצאת ממצרים בשלמות, ורק אז לקבל תורה. לא לקבל תורה מטעם תפיסה פרטית. לקבל תורה בנקיות. איזושהי נקיות פנימית צריכה להיות לאדם כשהוא בא לקבל תורה. עד כאן היום, תודה.